פלדמן נהרג הלילה בעת מילוי תפקידו. כאן פוקסטרוט, הכביש סטרילי. אני חוזר, הכביש סטרילי יעבור. נמצאים בכל מקום. תצפיתים עלינו, עוקבים אחרינו. אבל במלחמה כמו במלחמה, ואנחנו פה במלחמה שלא יהיה לאף אחד ספק. אז הבנת מה שאמרתי לך? Natürlich habe ich dich verstanden. מה הבנת שאמרתי לך? בסוף נתהפך ונשקע. נלחם בלא נודע. בשביל איזה תכלית? אתה יודע שפוקסטרוט זה בעצם ריקוד? לאן שלא תלכי, את תמיד תסיימי באותה נקודת התחלה.